נפתח עם החזית הביטחונית המתחממת בדרום. נועם, האם פנינו להסלמה? תלוי את מי שואלים. באמת שאלה שאנחנו מנסים לענות עליה כבר כמה שבועות, ואנחנו לא יכולים לדעת לאן פנינו. אני רק רוצה לספר לצופינו שבחצי שעה האחרונה נחסכה מאיתנו הזעקת צבע אדום בעוטף עזה, שכן הפלסטינים ברצועה משגרים שתי רקטות לכיוון העוטף. למזלנו, פס הייצור כנראה לא נבדק במכון התקנים. רקטה אחת נופלת על בית בעזה, ורקטה אחת נופלת סמוך לגדר בצד העזתי, ולכן גם לא הופעלה הזעקה, ונשמר לנו ערב אחד שקט, לפחות עד לפחות כה צריך זה. לומר. עכשיו, השאלה הגדולה היא כאן, מה קרה? שימי לב, ביום שישי, אנחנו כבר שבועות מדברים על הנושא הזה של כל מה שקשור לביאבוע ברצועה ולאן זה הולך. בשבוע שעבר, עם הפרסום בחדשות 2 וגם כאן, על הדיווח בקבינט לפיו העסק ברצועה הולך ומתחמם, והחוסר הבנה ברצועה לפרשנות הישראלית, והם נערכים לאימות. ביום שישי האחרון, הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני משגר רקטות איראניות, פצמרים, לאירוע הזה של גלעד שליט שאנחנו רואים במסך. של אורון שאול. של אורון שאול, והמטרה של הסיפור הזה זה פשוט להטריס. אז התגובה בהתחלה הייתה רפה, אחר כך היא חוזקה עם התקפה בלילה. בסך הכל כשאנחנו מסתכלים על האירוע הזה, כן, פנינו להסלמה. אבל, וזה עדיין האבל הגדול, ישראל לא רוצה הסלמה. כל עוד ישראל לא רוצה הסלמה, הכדור בצד השני. ניסינו לסכם ולנסות להבין לאן פנינו בתקופה הקרובה בכתבה שהכן. התמונות הללו של קהל מסתתר מטילים במהלך אירוע לציון יום הולדתו של חייל צה"ל אורון שאול שודרו בסוף השבוע בכל הרשתות הערביות. בצה"ל החליטו לא להסתפק בתגובה ראשונית של ירי פגזים לעבר הרצועה, והלילה סמוך לחצות כלי טייס של חיל האוויר הפגיזו שוב מטרה של ארגון הטרור חמאס. בישראל היו חלוקים בתגובה. בעוד באופוזיציה תקפו על תגובה לא מספיק משמעותית, ראש הממשלה בנימין נתניהו גיבה את מערכת הביטחון. מה שראינו כרגע זו הוכחה קטנה וקשה לאובדן ההרתעה. הייתה לנו הרתעה מול החמאס ואיבדנו אותה. לכל אלה שמצקצקים בתקשורת, אנשים שלא נסעו באחריות ביטחונית אפילו דקה אחת וגם לא הובילו החלטה ביטחונית אפילו פעם אחת, אני מציע להם להירגע. אני, שר הביטחון, יחד עם הרמטכ"ל, ראש השבק וראשי זרועות הביטחון, מובילים מדיניות תקיפה ואחראית. במוצאי שבת העביר שר הביטחון אביגדור ליברמן מסר לתושבי רצועת עזה. אל תיתנו לחמאס להשתמש בכם, קרא שר הביטחון, לצד מסרים ברורים לפיהם ישראל לא תבליג על הפרת השקט בדרום. אני מציע לכם, תחשבו על ילדים שלכם, על העתיד שלהם, ותתחילו ללחוץ על מנהיגי החמאס לשנות את הכיוון. בעוד האיראנים מנסים לחמם את הגזרה, מי שלוקח את הפיקוד בדרום זה הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני. חמאס לא מפריע לארגון הטרור הזה לפעול נגד ישראל. גם הניסיונות לעצור פעילים סוררים הופסק, וכעת כולם מחכים לראות האם הדרום בדרך להסלמה כשהכדור עובר לצד השני. שם יחליטו אם לצאת לאימות מול ישראל, להמשיך לראות רקטות לדרום או להחזיר את השקט. כן, כתבנו המדיני אלירן טל, אנחנו רואים התנגדות בתוך הקואליציה לגבי החלת הירי הזה. מיני התנגדות, בעיקר שמענו את השר יואב גלנט, אומר שצריך לפעול ביתר נחישות אל מול חמאס. אנחנו שומעים גם על איזשהו ויכוח בין ישראל כץ לבין השר ביטחון ליברמן. ישראל כץ רוצה כן לתת עוד הקלות כלכליות, אזרחיות, למשל באמצעות בניית הנמל הימי, לתת איזשהו פתח של תקווה לפלסטינים שמתגוררים בעזה ונמצאים שם באמת במאבק יומיומי על ההישרדות האישית שלהם. זה יגיע בסופו של דבר לפתחה של ישראל, יודעים את זה גם במערכת הפוליטית, ולכן אנחנו באמת רואים כאן ניסיונות של חמאס ליצור הסלמה לאורך הגבול, אבל ישראל מנסה לדחוק את הקץ עד כמה שאפשר. הקץ הזה מתי שהוא יגיע, אבל זה יבוא בעיקר מכיוונו של חמאס, אולי הג'יהאד האסלאמי, לא מכיוונה של ישראל שמעוניינת למרות הרקטות האלה לשמור על איזשהו סוג של שקט לאורך הגבול בדרום.